יאי, איזה גיי! אתה בסדר? זה בן זונה. אני בן זונה, צחקת עליי, צוחק עליך. לא ככה ש... מי צחק עליי מכל... פפה, אתה לא יכול לצחוק על כולם ואז... לא קרה כלום, סובב אותו על הצלע. לא נורא, העיקר זה מצולם? שטפל, אני אמרתי לך, אחרי שאתה עושה תדבר, אל דבר לפני שאתה עושה. אני לא הלך טוב, עליתי אחרי זה, דפקתי איזה ווילי של טוני באור בקצה. יאללה, יאללה, נקום. אבא של דוד עכשיו היה בועט לו בגב. לא ככה, חכה.